שם הריקוד איילת השחר, אנחנו מתחילים חלק א' עם פנים לכיוון ההתקדמות, ברגל ימין שני צעדים וצ'אצ'ה. 1, 2, צ'אצ'ה. עם רגל שמאל אנחנו נכנסים למרכז המעגל, הצידה לאחור, סיבוב שמאלה. ממשיכים להיכנס, צ'אצ'ה, סיכול, פתח, סכל, סיבוב לימין. זה חלק א', הוא חוזר פעמיים ברצף. בואו נעשה אותו ביחד. 1, 2, צ'אצ'ה, step behind, turn to the left, צ'אצ'ה, cross, open, cross, turn to the right. זה היה חלק א'. חלק ב', אנחנו עם פנים למרכז המעגל, מתחילים ברגל ימין, משקל, משקל. משקל, משקל, ארץ, ארץ, ופונים למרכז. עם רגל ימין אנחנו נכנסים, צעד, נקודה, צעד, נקודה, כפיפה לאחור ולפנים. עם רגל ימין אנחנו יוצאים החוצה בצ'אצ'ה, צ'אצ'ה וציר, ונכנסים צ'אצ'ה למרכז עם רגל שמאל, תוך כדי התקדמות, זה יוצא באלכסון, צ'אצ'ה. ומסיימים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, ושני סיבובים, ימינה. זה החלק שני, נעשה את כל החלק הזה שוב. Sway, sway, ארץ, ארץ. Turn to the center, step, touch, step, touch, backward and forward. Cha-cha-cha, pivot, and cha-cha-cha, step behind, step in front, and two turns to the right. פזמון, the chorus of the song. אנחנו עם פנים למרכז, רגל ימין לצד ימין. יש לנו cha-cha-cha לאחור. צ'ה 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 לאחור, נכנסים ברגל ימין למרכז, שלושה צעדים וציר, ועם רגל שמאל יש לנו כפיפה לפנים ותימנית לאחור. רגל ימין פנויה, עושים בדיוק אותו דבר עם הגב למרכז המעגל. צ'ה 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 קרוס, צ'ה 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 קרוס, going out to the front, and Yemenite step, והריקוד מתחיל מההתחלה. שני צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה, הצידה לאחור, סיבוב. בפעם האחרונה של הריקוד, אנחנו רוקדים חלק א' פעמיים, ולפני חלק ב' נכנס עוד חלק של ראו באורי, אז נלמד את החלק הזה. אנחנו עם פנים לכיוון ההתקדמות, מתחילים ברגל ימין. אחת, שתיים, ציר. עם רגל שמאל אנחנו הולכים אחורה. שלושה צעדים, נקודה. אנחנו מתקדמים. ימין, כפיפה בשמאל ועולים, תוך הרמת ידיים, וסיבוב שלם שמאלה ברגל שמאל, עם שני צעדים וצ'אצ'ה. אחת, שתיים, צ'אצ'ה-צ'ה. אותו דבר בדיוק קורה לצד השני, ברגל ימין. 1, 2, pivot. 1, 2, touch. Right, left, up. And 1, 2, צ'אצ'ה-צ'ה. וממשיכים בחלק שני. משקל, משקל, ארץ, ארץ. בסיום הריקוד שוב מגיע החלק של ראו באורי. אתם תשמעו את זה עם המוזיקה. בואו נעשה את זה עם המוזיקה. בלילות חיפשתי את שאהבה נפשי וכאילו הכל נעלם ברחובות או ממדם אפשר להרגיש את זה אומרים זו גאולה הנה הנה זה בא וכשהלב כמעט נשבר זרוע על אדמת נחר הילד השחר מפציעה כל דודי דופק הגיע כבר הזמן הנה הנה זה בא גאולתן של ישראל בתחילה כמעה כמעה כל שהיא הולכת היא הולכת ורבה גאולתן של ישראל בתחילה כמעה כמעה כל שהיא הולכת היא הולכת ורבה בשעה שמלך המשיח בא עומד על גג בית המקדש ואומר ענפים ענפים הגיע זמן גאולתכם ואם אין אתם מאמינים ראו באורי שזורח שזורח וכשהלב כמעט נשבר שרוע על אדמת נחר הילד השחר מפציעה כל דודי דופק הגיע כבר הזמן הנה הנה זה בא כך גאולתן של ישראל
מתחילה כמעה כמעה, כל שהיא הולכת היא הולכת ואבא. כגאולתן של ישראל, מתחילה כמעה כמעה, כל שהיא הולכת היא הולכת והוא.